שלום, אנחנו כאן שוב בתוכניתנו מה זורם. היום אנחנו הולכים לבדוק את הנקודה החדשה הכי חמה. קריית שמונה, כן כן חבר'ה, אתם לא תאמינו, אבל קריית שמונה 2016 זה אחד המקומות הכי לוהטים בישראל. שני פסטיבלים ייחודיים, פארק מים, שוק איכרים. בואו נלך לבדוק מה זורם. שלום, יצאנו לשטח לבדוק מה היה השינוי הגדול של קריית שמונה ומי הבן אדם שאחראי לזה. אז נמצא פה לידי יורם מלול, שהולך להביא לנו כמה תשובות לכמה שאלות. ושאלה אחת לי אליך, איך? שקריית שמונה משולה ליהלום שהיה בזמנו לא מלוטש, רק דאגנו ללטש אותו. הייתה כאן עיר יפהפייה גם קודם, ניקינו אותה, טיפחנו אותה, יצרנו כאן פרויקטים. זה הפרויקט החברתי שנעשה כאן. עשינו כאן פרויקט חברתי מדהים, בעצם הפיכת העיר לעיר קהילתית. נתנו לציבור את הכוח להשפיע ולהחליט איזה עיר הוא רוצה. פרויקט נחל עין זהב, שתחילתו בחניון קקל, שם אנשים לנים בלילה, קמים בבוקר, הולכים לאורכו של הפארק. הפארק הזה עם שבילים מסודרים, עם מדריכים, עם שבילים מסומנים כאלה שהם מאוד מזמינים את האנשים. בהמשכו אנחנו עולים על נחל עין זהב, שהוא עם טיילת יפהפייה, שביל אחד להולכי רגל ושביל שני לרוכבי אופניים, בלילה היא מוארת ומזמינה, ובהמשכה עד פארק המים נביעות, שבסוף כל המסלול הזה של 3-4 קילומטר שהולכים ומתישים ומחכים קצת לראות להשתכשך במים כל הגוף, פרויקט שמתחיל בתחילת קריית שמונה ומסתיים בסופה של קריית של העיר. והאטרקציה הזאת של המים בתוך העיר הזאת הופך כאן איזשהו טבע עירוני שלא קיים באף עיר אחרת, והוא קיים כאן בקריית שמונה. ואנשים כאן פשוט מגיעים בהמוניהם על מנת לראות את העיר המדהימה הזאת, ואין ספק שזה באמת הפרויקט מספר אחד של קריית שמונה. תודה ליורם, בחזרה לאולפן. בוחרים להצליח. רדיו יורם, להעלם אתה.